אני מוחה על זה, זאת אומרת, מצטערת, זו כותרת יפה ביום, אבל מה, בימים האחרים יהיה אפשר לפלג? לא, לא, זה נאמר גם בשאר הדיונים, ואני אחזור בשביל מי שלא היה. מדובר ביום ציון שבו אנחנו שמים על נס את נושא האחדות, אבל כמובן שהפעילות היא פעילות שנתית שתימשך למשך כל השנה, שיום השיא שלה יהיה באותו תאריך של יום האחדות ששם נשים על נס, אבל כמובן וברור שהאחדות בעם צריכה להימשך יום ביומו למשך כל השנה. אנשים, סליחה, אבל אני כאישה חילונית יכולה להרשות את זה, זה כמו ביום כיפור, נכון? כולם מבקשים סליחה, ולמחרת היום ממשיכים לעשות אותו דבר, או יום קודם. אני מאמינה שנושא אחדות העם במדינה שלנו זה משהו קיומי, זה לא, בהחלט. תישאר בן אדם תמיד, גם לפני, גם אחרי וגם תוך כדי. אני מצטערת, וחוץ מזה, כאילו, זה פטור, זה פטור, זה כאילו בשביל כותרת. לא יודעת, אני ככה מרגישה, אין בחוק הזה, חוץ מאולי... לא, יש. זה רעיון יפה. מי שמוביל את החוק בסוף הוא משרד החינוך, ומשרד החינוך שם פה גם סעיף תקציבי, אמנם ללא הופעת סכום, ומשרד האוצר שם פה סעיף תקציבי. אבל איך אנחנו יכולים לדבר על אחדות, למשל, מחר, על שיח, על נושא חוק גיוס, לדוגמה, שזה כרגע הכי חשוב, כן? כאילו, איך אנחנו יכולים לדבר על האחדות, אם אפילו בנושא כל כך קיומי אנחנו לא מסכימים? אז מה, זרים ידיים? בסדר, אנחנו... אחדות לא אומר אחידות. בוא נחדד. מותר? איך מנהלים? אחדות לא אומר אחידות. אנחנו יכולים להיות שונים, כשם שפרצופיהם שונים, גם דעותיהם שונים, וזה בסדר גמור. השאלה, איך אנחנו מנהלים את השיח? האם אנחנו מסוגלים לבוא ונהל שיח מכבד, אוהב, מאחד, בלי שאנחנו חייבים להסכים? אנחנו יכולים לא להסכים. אבל אני חושב שהדוגמה שלך ושלי יכולה להוכיח את זה.